Get Simply Draw and start drawing for the holidays. טוב, אז מה קורה חברים? כאן זה ניר, והיום משחקים במשחק ששיחקתי בו, כנראה ראיתם. אבל נו טוב, יאללה בואו נתחיל. לטוס לדרך. השדה. אז בינתיים אני בודק את הסידור שלכם. ומאוד ציונים. זה נקראת ככה. אבל טוב, למה? זה... רגע, הסידור חי. Grab your pencil. כי אתם פעילים, פשוט בדקתי סליחה. כן, אז זה הסקין שלי רגע, לפני שתשימו עוקב ולייק, נשחק סקיל לברינות. יאללה, תחליפו את הבננה. תסתכלו את זה, כל הדברים שלי. או דין דון. מה? לא דין? על ההתחלה, מאמינים איזה סרט? אסבר לכם על דין. או דין דון. יו. אם יצא לי משהו עוד משהו אחד קטן, מטורף, כמו דינדון. אני עושה לייב. כנראה היקום רצה לתת לנו לייק וסובסקרייב. יו, אני די קרוב לטריליון והגעתי לטריליון. טוב, אז ביי. Paper. כן, תסתכלו על זה, זה סתם אנימציה, אבל מה אכפת לנו? כן, אני יודע. אוקיי. וביי.